מוכן בשעות האורך, גם למות שם, 20 דקות, לא נתבר מוכן, נתבדים, בידוק של הבטחה, זה כמובן פספס אוטובוס בתחנה המרכזית בגלל הבידוק. תודה רבה. עוד שזה טעים אחר שאולי. אני עולה פה יותר. שאמרתי עד עכשיו. התחנה בעומק 80 מטר מתחת לפני הקרקע. התחנה בעומק 80 מטר מתחת לפני הקרקע. בשלושה דרגנועים שונים שזה נועד לצורכי תחזוקה, כי הרבה יותר קל להתחזק כל אחד בנפרד, לצורכי בניית המגדל שזה מה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, וגם לצורכי בטיחות, שאם מישהו נופל שלא יפול מרחק של 80 מטר עומק, אלא רק את המקטע הקטן הזה. עכשיו, התחנה הזאת היא הרביעית או החמישית בעומקה בעולם. 80 מטר מתחת לפני הקרקע. בדיוק, 80 מטר מתחת לפני הקרקע, וזה בעצם שברת השיא של המזרח התיכון. ופס הרכבת הזה שבר עוד כמה שיאים נוספים של העולמיים למעשה, סליחה, לא עולמיים, של המזרח התיכון, שאנחנו ניגע בהם עוד מעט.
נתחיל כרגע לדבר על, על קווי הרכבת לירושלים. בסדר, אנחנו נדבר על נושא, סליחה, בואו כרגע נתחיל לדבר על נושא של מנהרות. בפרויקטים של מנהרות יש את השיטה הישנה, שזה אומר לחצוב פשוט בקרקע ישירות. פעם היו עושים את זה עם מקושים פשוטים, היום עושים את זה בעזרת מחפרים גדולים ובעזרת פיצוצים. הרעיון זה בעצם שאתה מחפר נוגס בסלע, ולאחר מכן אתה עושה ציפוי של בטון ואיתום ושוק בטון ומתים, וזה נותן לך בעצם את החלל בגודל שאתה רוצה, בצורה שאתה רוצה. אבל החיסרון של השיטה הזאת, שזו שיטה שהיא איטית. עם זאת, היא שיטה מאוד מאוד זולה. שיטה נוספת שנמצאת בשימוש, זו שיטה של לחפור ולחסות. שזו שיטה שלדוגמה בה הולכים לבנות את התחנות רכבת של הרכבת הקלה בתל אביב. בעצם את הפסים עצמם עושים בעזרת מכונות קריאה, ובין לבין את התחנה, אתה פשוט עושה בור ענק, שזה מה שאפשר לעבור שם בכבישים ולראות, עושים בור ענק, מכסים אותו לאחר מכן. שיטה שלישית שיש זה שיטה חדשה בעולם, שזה מה ששלחתי לכם באמת את הסרטון הקטן, ואנחנו עוד רגע ניגע באיזו שיטה שנקראת TBM. זה Tunnel Boring Machine. זה בעצם מכונות ענק, מעין תולעי ענק של מעל 100 מטר, שמה שהם עושים זה פשוט חוצבים את המנהרה פנימה. הקוטר שלהם זה מה שיקבע את הקוטר של המנהרה. עכשיו, מקומות שבהם אתה לא צריך לבנות מנהרה עגולה, אלא צריך לבנות חצי מנהרה, ממילא לא משתנה לעשות כזה דבר. לדוגמה כאן, החלל הזה שאתם רואים כאן, זה חפירה רגילה עם פיצוצים ומחפרונים רגילים. לא הייתה שום סיבה להכניס כאן את המכונה שזה הקוטר שלה, כי בעצם חצי מזה מעלה מלמטה. בואו ניכנס פנימה ואז נמשיך לספר על הדברים. בינתיים אני שולח לכם לא תמונות במייל. אתה פה וואטסאפ, אני פה וואטסאפ. הכל פה מפוצץ, אתה אומר, כל הפעם, הכל מפוצץ. אנחנו מלאים קרינה. כן, אתה רואה שאתה מקסימה איתם שלכם גם לראות את הסרטון נחמד שנמצא פה, גם לשבת, מי שתופס לסוף, אפשר לשבת משני הצדדים, ואנחנו עכשיו נשב ונדבר לנו כמה דקות בלעד. מה שרואים כאן, אתם רואים את שלושה סוגים של מנהרות.
הסוג השמאלי זה סוג של החפירה ומילוי, מה שאמרתי לכם. בעצם אתה פוצץ בקרקע, אתה רוצה להגיע אליו, ולאחר מכן אתה מכסה את זה בכיסוי, ועל פני הקרקע אתה עושה מה שאתה רוצה. אוקיי, עכשיו, זה סוג אחד. סוג שני זה סוג של קריאה רגילה, סוג האמצעי. מה שדיברנו למעלה, בתחנת הרכבת. הסוג השלישי, שזה הסוג ה... שזה... כי האמצעי זה המינוע השלבי. מה שאמרתי עכשיו, אתה עושה שלבים שונים, כאילו בטון מזוין שכבר בטון, ואחר מכן אתה מטיס בטון מבטון. לדוגמה, ככה נבנתה התחנה הזאת, שאנחנו נמצאים בה. הדבר השלישי זה המינוע המתועס, מה שמופיע פה, שזה בסך הכל מכונה שנכנסת, זחל שמסתובב, שהראש לא מסתובב, סליחה, מה שעושה זה פשוט נוגס בקרקע וחוצב את המנהרה בקוטר שלו עצמו. הוא עושה גם את פעולת החציבה, גם את פעולת הפינוי לאחור של כל האדמה, וגם הוא עושה את פעולת הדיפול מסביב. כל הפעולות הוא עושה באופן אוטומטי, בעזרת כמה חבר'ה ששויים בפנים ומתפעלים אותו. הם בעצם חיים בחושך. עכשיו, לא סתם הדבר הזה זה לא מבוצע בידי חברות ישראליות, אלא בידי חברות בינלאומיות, במקרה הזה חברות בעיקר מגרמניה, גם החשמול מבוצע בספרד, זאת אומרת בעצם לקחו חברות שהן מאוד מאוד מנוסות בדברים האלה, שיבצעו כאן עבודות גם בסדר גודל גדול. בואו נדבר שנייה על התולדות של קו הרכבת לירושלים. אז אני שולח שוב את התרשים ששלחתי עכשיו כדי שיהיה ל... מה אני לא מקבל? עכשיו תקבל. שנייה, זה אותו אחד. החלופות שהוצאו בשנת... למעשה, פרויקט הרכבת לירושלים זה פרויקט שהעלו אותו כבר ב-1900... בשנות ה-60, העלו אותו ואז הוא קרס, ובאותה תקופה היה כמובן גם את הקו לבית שמש, היה גם פעיל. ב-1971 מה שקרה זה שביטלו... מה קרה? מה קרה? לא. הפרויקט לא יצא אל הפועל. התוכנית עצמה, הרעיון... לא קרה מור וגילי. עכשיו, ב-1971 קרו שני דברים. אחד זה בוטלה תחנה במרכז תל אביב, תחנת הדר, ודבר שני שקרה זה שהעבירו את הרכבות לירושלים מתחנת תל אביב דרום. מי שיוצא כיום מתל אביב, מיד אחרי מרחב קיבוץ גלויות כלפי ירושלים, בצד ימין תראו את ידי תחנת תל אביב דרום, תחנה נטושה כמובן מעל 25 שנה, אבל היא עדיין שם. סוברת אבק וקטע היסטורי. אז מהתחנה הזאת בעצם להגיע לרחבי תל אביב, למי שהגיע ברכבת לירושלים או הפוך, מי שמרחבי תל אביב היה צריך להגיע לתחנה הזאת בשביל להגיע לרכבת לירושלים, זה הפך ליום משתלם. וזה בבת אחת בשנת 1971 הוריד את הכמות נוסעים ב-40% תוך שנה אחת. אתם נוסעים בקו לירושלים. ואז כבר מישהו תפס קצת שכל ואמר, אנחנו צריכים כבר לחשוב הלאה, כי לירושלים זה עיר הבירה, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב מה אנחנו עושים עם רכבת לירושלים. אממה, התחילו לעשות תוכניות, התחילו לעשות חלופות, התחילו למצוא תקציבים, ואז קם מישהו חכם ואמר, בואו ניקח את התקציבים ונשים אותם בפרויקט חדשני שיקרא רכבת תחתית בתל אביב. תשאלו עצמכם, אז למה ב-1971 לא חפרו רכבת תחתית בתל אביב? זה אני לא יודע, ניסיתי לחפש באינטרנט תשובות כבר שלושה שבועות לדבר הזה, לא מצא לי תשובה טובה, אני לא יודע לאיפה הכסף נבלה ולמה ב-1971 לא בנו רכבת תחתית בתל אביב. אז די מצחיק, הכסף נלקח מכאן, אבל כשהפרויקט שם גם כן בוטל, לא הוחזר לכאן. הזוי. ישראל, אתם יודעים. אבל ב-1998 נשבר מהקו רכבת של בין ירושלים לבית שמש, נשבר לרכבת ישראל ולמשרד התחבורה להפנות אליו תקציבים, מכיוון שדבר ראשון הייתה שחיקה מטורפת של הקרונות, דבר שני הייתה שחיקה מרובה של הפסים עצמם ועלויות תחזוקה מאוד מאוד גדולות. ולא היה הרבה נוסעים בקו, כמות הנוסעים אחד באדם משנה לשנה, האוטובוסים כבר נהפכו למשהו מאוד מאוד זמין בין ירושלים לתל אביב, גם קו 405, גם קו 480, לא הייתה שום הצדקה להחזיק את הקו הזה במתכונתו הנוכחית בעלויות המטורפות שהוא יצר, ולכן הקו נסגר ב-1998. אבל במקביל התחילו לחשוב מה אנחנו עושים הלאה, ובמהלך בעיקר שנת 2001 הוגשו מספר חלופות, שזה מה ששלחתי לכם עכשיו. נוסעים נכבדים, לא רואה
בוואטסאפ. תבקש ממי שקיבל להעביר לך את ההודעה. בסדר? אז בואו נצלם את זה שנייה. עכשיו, מה שאתם רואים כאן זה כמה חלופות. יש את חלופת S למטה בצבע אפור. זה בעצם אומר, אנחנו משאירים את הקו הקיים, אנחנו קצת משפצים אותו. לאחר מכן יש חלופה G וחלופה G1, מסומנות אחת ליד השנייה בצבע, מה זה, כתום שם? אדום, סליחה. אתם רואים בצד, בצד התחתון של ה... בצד התחתון של המפה. G ו-G1. מה שאומרים G ו-G1 זה אומר אנחנו לוקחים את התוואי הקיים, אבל אנחנו קצת משפצים אותו. טיפונת אישורים של עקומות, טיפונת בעיקר בחלופה G1, זה אומר אנחנו קצת מיישר עקומות, אנחנו קצת נשטח כמה דברים שאפשר, נעביר כמה סיבובים מצד אחד של הוואדי, מצד שני של הוואדי נחל סורק. חלופה G לקחה כבר משהו יותר גדול, היא אמרה את כל הפיתולים של נחל סורק אנחנו הולכים להעביר בהם רשת של מנהרות, וזה הייתה, זה אלה האופציות שאומרות אנחנו ממשיכים להעביר את הרכבת מבית שמש לירושלים סביב המתכונת הנוכחית. האופציות האלה קרסו מכיוון שהאזור של נחל סורק זה שמורת טבע, ולכן היה ברור שאין סיכוי לעשות כל כך הרבה שינויים בשמורת טבע. בגלל זה בסופו של דבר החליטו לשמור על חלופה S, שזה בעצם קו הרכבת הנוכחי של היום, והפעילו לזה תקציבים ושיפצו את זה בסוף בסדר גודל של כמעט 2 מיליארד שקל בשביל הרכבת שאתם מכירים היום. במקביל, החליטו שאנחנו צריכים קו רכבת נוסעים מהיר לירושלים ולכן עשו את החלופות האחרות. אז אתם יכולים לראות בחלק העליון של המפה קווים M ו-M1, ירוק כהה וירוק בהיר. אלה מתבססים על כביש 443 ועל כביש 45. כביש 45 זו תוכנית שהייתה במשרד התחבורה בעיקר סביב שנת 74, ולצערנו הרב היא נגנזה, זה היה פשוט לעשות כביש מהיר מקביל לכביש 443 שיחליף את 443, ולאורכו כמובן תהיה מסילת רכבת. הקטעים של כביש 45 שקיימים היום זה הקטעים, מי שנוסע מכיוון מחנה עופר לכיוון, לכיוון בית חורון יראה בצד ימין כמה קטעים חצובים באבן מעבר לוואדי ובתוך הוואדי, קטעים רחבים מאוד שבעצם נועדו להיות הכביש המהיר, אז זה. אז זה לגבי הנושא של כביש 45. לאחר מכן אתם רואים את חלופות B1 ו-B, זה חלופות שבעצם אומרות אנחנו צריכים לשמר במודיעין תחנה, אבל אנחנו נעשה מנהרה מתחת דרך הסבידו, ולאחר מכן A ו-A1 שזה שתי חלופות מנהור על בסיס כביש מספר 1, שבסוף מה שנבחר זה חלופה A1 שאתם רואים באמצע בצבע ורוד. עכשיו, אחרי שהתוואי של A1 אושר, התחילו התנגדויות. ההתנגדויות היו משני כיוונים עיקריים. אחד זה הכיוון של הירוקים, שבעיקר חששו לפגיעה בנחל התלה, ולכן, ולמעשה לא עזר להם מאוד. שדחו את ה... שהיה גם שירות גם לעקוב וגם שירות מתחת, ומסיבות כלכליות, מכיוון שזה יקרה את הפרויקט פי 3 עד 4, בסופו של דבר דחו את הסיפור הזה. החליטו בסוף כן לעשות עם מינימום פגיעה בשטח. אז היום יש איזשהו גשר ומנהרות בנחל התלה, לא כזה אסתטי, אבל אני מבין שזה היה אחרי שקילת כל האפשרויות. והדבר השני שהיו התנגדויות זה אנשים ממבשרת הגישו התנגדות. המטרה שלהם הייתה שיבנו להם תחנת תת-קרקעית, אמרו הרכבת עובדת מתחתנו, אנחנו נעשה את התנגדויות אם תעשו לנו תחנת רכבת תת-קרקעית כמו שיש בירושלים, ישר מתחתנו עם מעליות. מי שעשה חישוב כלכלי ואמר לירושלים משתלם לי להשקיע הון תועפות בתחנה שנמצאת 80 מטר מתחת לאדמה, ליישוב קטן כמו מבשרת זה לא משתלם. אבל הם לא הסכימו להסיר התנגדויות והם החתימו כמה אלפי תושבים, אז החליטו להעביר את הקו רכבת טיפה מצפון אליהם מעבר לקו הירוק. מבקר המדינה דאז היה מני מזוז, ומני מזוז אמר, מי שכאן מכיר את הגישה הפוליטית של מני מזוז הוא איש שמאל מובהק ומוצהר, ולכן הוא החליט לקחת את זה לכיוון גם כן שהתאים למטרה הפוליטית באותה תקופה. סליחה שאני אצלי גדול של פוליטיקה, אבל כפי שאתם תוכלו לקרוא בכל הפורום באינטרנט, מאוד מאוד ביקרו אותו על הסיפור הזה דאז, על הסיפור הפוליטי שהוא עשה. מה שהוא אמר זה, ואין לי כמובן מקום מומת אלא זה רק בפורום באינטרנט, הוא אמר שהוא מוכן לאשר את הדבר הזה בתנאי שיש סעיף מתחת לאזור של קצה מבשרת מעבר להר אדר שילך לכיוון רמאללה, כדי שמרמאללה יוכלו לעשות תחנה ולהתחבר במנהרה לרכבת הזאת. אז בעצם הסיפורים מספרים, שכפי שאמרתי לא הצלחתי לאמת אותם, שעד היום בתוך המנהרה מעמק הארזים לכיוון מחלף שער הגיא, יש בצד ימין הסתעפות שכמובן מוחשכת ומוסתרת כדי שלא יראו אותה ולא ישאלו שאלות, שהולכת לכיוון רמאללה.
אנשים כמובן צעקו על הסיפור הזה ואמרו כאילו אתה עושה מנהרה, אפשר גם יהיה להכניס דרכה, כמו שהמנהרות של חמאס, שזה מנהרות קטנטנות בגובה מטר, אז תחשבו מה אפשר להכניס למנהרה בכזה גודל, כמה גדולי טנק אתה יכול להכניס, אתה צבנו על זה מאוד, אבל לא עזר להם כי מני מזוז הוא אדם מאוד מאוד רב השפעה פוליטית, וכמובן שאף אחד לא יצליח לעמוד כנגדו. עד כאן הסיפור שאני לא הצלחתי לאמת. כן. אז למה מבשרת לא הסכימו שהם יתפתם? בעוד כמה שנים, אז הם יחפרו מנהרה ויתחפרו. הם לא הסכימו להסיד את הבדיות. לא, אבל... כמו הרמלה תבנה בעתיד. לא, זה... כולנו יודעים שבישראל זה לא יהיה. מה שאתה לא עושה עכשיו לא יהיה. אז שוב, סליחה שנעץ לבדות בפוליטיקה, אבל אתם יכולים לראות בעצמכם שהפורום באינטרנט מלאים, הפורום בדיוק העתיקים כמובן, מלאים סיפורים על הנושא הזה, וזה נושא שחשוב להזכיר אותו בקונסטלציה הזאת. בואו נחזור כרגע מהנושאים הפוליטיים, חזרנו לנושאים הפוליטיים כמו שאני רוצה להמשיך את הסיור היום. עכשיו, המנהרות נחפרו כאן בשתי שיטות. השיטה האחת זה שיטה של מכונת הכרייה, שאני עכשיו אסביר עליה, והשיטה השנייה זה השיטה של הכרייה בפיצוצים, סליחה, ויש גם שיטה שלישית שזה הכרייה בכיסוי. לדוגמה, עכשיו אני הולך לשלוח לכם את המפה של המנהרות. אגב, יוסף ספרדי הגיע? הגיע או לא? לא הגיע? אז מה עם הקסדה שלו? יופי, כי יש כאן מישהו שצריך. בסדר? הבחור הזה. כן, זה נכון. לא, זהו, זה אני צריך להגיע לאתר. סליחה, אני מתנצל מאוד שכל השולים שלי היום, אני קצת באתי לא בקו הבריאות, ומאה רופא בשטח, הייתי הולך אליו. אני אשלח לכם שתי גרסאות, שתיהן מאוד מאוד יפות, אחת על מפת סימון שבילים ואחת האסתטיקה שלה היא מאוד מאוד יפה. אבל הנתונים בשניהם הם נתונים זהים. בגלל למצלמה אני אראה רק את היפה. אוקיי, אז קודם כל נתמקד שנייה בדבר הזה. אתם רואים כאן רצף של מנהרות וגשרים מסומנים, ומי שיעבור לתמונה מפת סימון שבילים, שם אתם תראו את זה בצורה קצת יותר מדויקת. רגע. תחזיק, תחזיק רגע. מי שיעבור למפת סימון שבילים, אתם תראו את זה שם בצורה מעט יותר מדויקת. עכשיו, הנקודה זה שהחליטו לעשות כאן כמה מבצעים גדולים, שכללו את התחנה העמוקה ביותר במזרח התיכון, את הגשר הגבוה ביותר במזרח התיכון, שזה הגשר שנמצא מעל עמק הארזים, גשר בגובה של כ-95 מטרים, באורך של קילומטר, שזה בעצם פרויקט נודעתי בעצמו, זה לא גשר 95 מטר באורך של 200 מטר, כן, זה עצום מבחינת הגודל שלו. דבר שלישי זה בין עמק הארזים לבין אזור מחלף שער הגיא לבין החליטלה למעשה, יש את המנהרה הארוכה ביותר שהיא 11.6 קילומטר, שלמעשה זאת לא מנהרה אחת, זה שתי מנהרות נפרדות, הרכבות נעות כל אחת במנהרה נפרדת. לאחר מכן יש עוד רצף של מנהרות קצרות יותר, ואז אנחנו מגיעים לגשר ענק מעל עמק האלון, שהוא גשר בגובה של כ-100 מטר, אבל מה שמיוחד בו זה שהאורך שלו הוא כ-1200 מטר, ומה שהופך אותו גם כן לגשר הכי ארוך במזרח התיכון. אז גם זה פרויקט גרנדיוזי לכשעצמו. הסיבה שיש את הגשר הזה זה שתי סיבות. אחת זה בשביל כמה שפחות לפגוע בעמק למטה, מצד שני הם פגעו מאוד באסתטיקה של העמק, שזה מאוד מאוד כואב הלב, אבל המטרה היותר גדולה שלהם הייתה השיפועים. הגבעות באזור שלבים בגובה מסוים, ולמעשה ככה מכניסים את הרכבת גבוהה יותר ב-100 מטר לכיוון המנהרות שמוליכות לירושלים, ולכן השיפוע של הרכבת לירושלים יהיה שיפוע טיפה יותר קטן. עכשיו, בואו כרגע נרוץ על המנהרות ועל הגשרים ואז תבינו את הרעיון. אנחנו בעצם נמצאים בפינה ימנית תחתונה, מנהרה 4, שזו המנהרה שנמצאת כאן, כולה בשיטת החציבה הרגילה. לאחר מכן גשר 10, שזה מה שאמרתי לכם, הגשר הענק. מנהרה קצרה, מנהרה 3A, שזה מנהרה, מנהרה שנחצבה 1200 מטר ממנה, 1200 מטר אורך המנהרה, מהם 900 מטר בשיטת חציבה רגילה ועוד 300 מטר בשיטת חציבה וכיסוי לאחר מכן שראיתי לכם קודם. אני בכוונה עובד אתכם לשיטות בשביל להשאיר לכם את הידע בשביל שאתם גם תבינו על מה אנחנו מדברים. מנהרה 3, זה בעצם צמד מנהרות, אנחנו ניגע בזה עוד רגע ב-TBM שמה. מנהרה 2 ומנהרה 1, כאשר מנהרה 1 זו גם כמנהרה מספיק ארוכה שהצליחה להביא גם כמכונת TBM. עכשיו, אם משמאל אתם יכולים לראות מנהרה 2B, אתם יכולים לראות שהמספור שלה הוא לא מתאים. הסיפור זה שברגע שהתחילו את העבודות של בניית הקו, גילו שם שני מתחמי גברים ליד כפר דניאל, ומה שעשו זה הבינו שמול הפגנות של כמה גופים שלא מוכנים שיפנו את הקברים, עדיף כבר לא להילחם.
להילחם איתם, גם לא ללובי הפוליטי שיש להם בקרב מפלגות חרדיות, והכי פשוט בואו נבנה מנהרה מתחתיהם, כמה שיעלה יעלה, נשקיע כל מה שצריך בקו רכבת לירושלים. עד כאן, מלבד הפרויקט של כפר דניאל, הפרויקט היה אמור להסתיים, שימו לב לנתונים, אוגוסט 2015, בעלות של 2 מיליארד שקל. מי שיכנס היום לאתר משרד התחבורה, יחפור בארכיון שלהם, יש מסמך שחתום עליו שר התחבורה אביגדור ליברמן, שזה משנת, אני חושב משהו כמו 2001, משהו כזה, כותב שם חלוקת הקו, תהיה באוגוסט 2007, תהיה חלוקת הקו. אממה, דבר ראשון היה שם את העיכוב של שנה בגלל הסיפור הזה. דבר שני, רכבת ישראל פתחה 2007, רכבת ישראל כבר ביקשה הערכה ל-2007. ב-2007 רכבת ישראל הודיעו שתי הודעות. דבר ראשון, אנחנו מבקשים הערכה של 3 שנים לפתיחת הקו. דבר שני, אנחנו מבקשים שילוש של שווי של הכסף שאנחנו מבקשים תמורת הקו. משני מיליארד אנחנו מבקשים העלה ל-6 מיליארד שקל שתתנו לנו. חתיכת סיפור גם גודל, זה תקע את הסיפור לעוד בין שנה לשנתיים של עיכובים. הסיבה זה מכיוון שמשרד התחבורה אמר בואו אנחנו יוצאים, אנחנו מגיעים עכשיו ועדה שתגיד לנו, יכול להיות שמשרד שרכבת ישראל מנפיצים לנו את המחיר. עשו בדיקה, הבדיקה הייתה לא חד משמעית, בסוף קם איזה מישהו חכם, האמת שאני לא יודע מי בדיוק, ואמר רכבת לירושלים זה דבר הכי חשוב כרגע במדינה שאנחנו יכולים לעשות מבחינה תחבורתית, שכרגע אפשר לקדם אותו, כל שאר הפרויקטים כבר כרגע בשלבי קידום מסוימים, כן? כפי שיש צפון דרום בשלבי קידום, רכבת הכרמל בשלבי קידום, רכבת בית שאן בשלבי קידום, זה הדבר שאנחנו צריכים לקדם אותו. זה צריך להיות פרויקט מדיני, יעלה כמה שאלה, אנחנו נאשר את זה. אני חושב שזה כבר השר ישראל כץ בקדנציה הקודמת שלו. והדבר הזה אושר, והנה אתם כאן רואים את התוצאות שלו. אלא שהתוצאה שלו הייתה עלות של 6.86 מיליארד שקל, שזה עלות כרגע. כאילו בחישוב הנוכחי, יכול להיות שגם החישוב הזה עוד יגדל כלפי מעלה ברגע שיסיימו את החישוב הכולל של כל הפרויקט. אז כ-7 מיליארד שקל, עוד אפילו לא 6 מיליארד שעליו דיברו. זה לגבי הנושא הזה. עכשיו בואו נדבר רק רגע, עוד רגע הייתי טיפה רעש מהרכבת שנכנסת, אז תתכוננו. אתם יכולים לראות במובלת סימון שבילים מה שאמרתי, את החצייה של הקו הירוק. אז החצייה של מובלת לטרון, זה לאף אחד אין בעיה אם זה היום מובלת, לטרון זה בקונצנזוס, וכל מי שמבחינתו לא חוצה את הקו הירוק, וזה לא בקונצנזוס, בעצם זה לא קול שנשמע היום בקונצנזוס הישראלי. זה לא משהו שהיו צריכים להתייחס אליו הפוליטיקאים. מה שאם כן היו כמובן צריכים להתייחס, זה לחצייה שאתם רואים מעבר לאזור ההרדה. הם חושבים מתחת לאדמה, זה בעיה. כן, בעצם עצם החצייה של הקו הירוק נקטה את הבעיה. מתחת לאדמה? לא משנה. גם מתחת לאדמה. יש שני חצות של הקו הירוק, אחד זה בלטרון, שזה בסדר, לטרון זה בקונצנזוס. כולנו יודעים שיש אנשים שזה לא בקונצנזוס והולכים לכפר יאלו ועושים שם סיסו וסיסו כל זה שצריך להחזיר להם, ולטרון בסדר, אנחנו מכירים את זה. זה לא בקונצנזוס, אבל היישוב הר אדר, הוא התנחלות, עדיין מחוץ לקונצנזוס, ולכן ברגע שאתה חוצה לבשר לכיוון היישוב הרדאר, אתה בעצם צריך אישורים פוליטיים ולא פוליטיים בשביל זה, וזה מה שתקע קודם את הסיפור שעליו סיפרתי קודם. אני אשלח לכם עכשיו רצף של תמונות ואנחנו נדבר עליהם אחת לאחת. של שני חתכי מנהרות שונים. אתם יכולים לראות חתך אחד שזה של המנהרה החצובה. בואו נעשה מסובב רגע. אוקיי, דבר ראשון אתם רואים כאן את המנהרה החצובה. אתם יכולים לראות את הצורה שבה היא נמצאת, זה בעצם חופרים חצי עיגול, חופרים כיפה ומכניסים אליה את המנהרה, את הרכבת למעשה. אוקיי, אז זה כל המנהרות החצובות שעליהן דיברתי. כולל גם כמובן ההתחלה של כל מקטע מנהרה מהסוג שעכשיו נדבר עליו של ה-TBM. עכשיו, התמונה השנייה, זה חתך מנהרה של מנהרות ה-TBM. מה שרואים כאן זה בעצם עיגול מאוד מאוד יפה. את החלק התחתון שלו צריכים לדפן, וגם בו שמים כמה תשתיות שמכניסים מתחת לאדמה, תעלות ניקוז, תעלות חשמל, העברת קשר וכדומה. על זה שמים את המסיעת רכבת,
והחתך בעצם הוא חתך עגול, כי זה הצורה של המכונה שקוראה את זה. אז אתם יכולים עכשיו לראות יפה מאוד את ההשוואה בין שתי צורי המנעות. נשווה שוב, רגע. זה חתך רגיל של קריאה. התקלטנו את זה. מעולה, יופי. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על מכונת ה-TBM. מכונת ה-TBM, המכונות שהביאו לכאן רחוקות מלהיות הגדולות ביותר בעולם. המכונות שהביאו לכאן לאורך שלהם הוא רק 150 מטר לשלושת המכונות, פחות או סביב, פחות או סביב 100 מטר עד 110 מטרים. רק שתבינו את הסדרי גודל, אנחנו מדברים על, שלוש מכונות שהקוטר שלהם זה כ-10 מטרים, שתיים הם עבדו על, המנהרות הארוכות מנחל יקלה אל עמק הארזים, אחת על הדרומית, אחת על הצפונית. עוד מכונה נוספת באורך של גם כן כ-100 מטר, קצת מעל 100 מטר, בגודל של כ-10 מטרים, חפה את המנהרה הארוכה שמוליכה מנחל האלון לכיוון שער הגיא, ואחרי שהיא הלכה מזרחה פרקו אותה במשך 4 חודשים והרכיבו אותה בכיוון ההפוך, ואז היא נעה מערבה בקו השני. האמת שבוא נראה לכם כרגע עוד דבר אחד. מבחינה בטיחותית יש קישור בין שתי המנהרות. מבחינה בטיחותית יש קישור בין שתי המנהרות. רואים בסרטון? מעולה. אז בואו נשלח לכם עכשיו רגע רצף. מה שנשלח לכם עכשיו זה ככה. דבר ראשון, שבין כל 250 מטר יש, בין אחד לאחד יש נקודת מעבר בין מנהרה למנהרה. אם במנהרה מסוימת יש אש, הרכבת נתקעה וכדומה, אפשר לחלץ, האמת גם רואים את זה עכשיו פה, נכון? אפשר לחלץ על סמך המנהרה השנייה, זה בדיוק מה שרואים כרגע ברגע זה פה. בסדר, תמרו את המעברים. דבר שני. אתם יכולים לראות בתמונה את החלק האחורי של מכונת הקריאה, רואים איזושהי שפונית אדומה, זה בעצם מה שעל גבי מסילת הרכבת מוציא החוצה את השפוכת ומכניס פנימה עובדים בשביל החלפות משמרות. העבודה כמובן בוצעה כאן 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, בעזרת צוותים של גויים כמובן, מפאת חילול השבת, וכאן לא עשו גם את ההפגנות. דבר נוסף שאתם יכולים לראות זה את הרוחב של המנהרה בקטעים כאן בפנים, בטיפה בהמשך יש רוחב ענק של נקודות מעבר בין פס לפס, מפלגים, וכפי שאתם רואים יש גם רוחב אקסטרה שנועד לצורך עתידי. ונמשכת לכם תמונות של שני הקשרים, הגשר הכי ארוך מעל עמק איילון, בדיוק, גשר מעל עמק איילון, והגשר הכי גבוה, הגשר מעל עמק הארזים. בסדר? כן, אנחנו עכשיו מגיעים לחריצים, יפה. זו השאלה הכי טובה. עכשיו שלושה דרשים של מכונת הקריאה. אחד זה חתך סכמטי מהצד. אתם יכולים לראות את זה בצבעים, כחול, ירוק, צהוב ואדום. הרעיון זה ככה, אתם בעצם רואים את החפירה כלפי שמאל. אדום זה ראש שמסתובב, ראש מקדח.
הראש מקדח הזה זה בעצם הייתה המצאה גאונית שהמציא בחור בשם רובינס שחנך אותה בפועל במנהרה הראשונה ב-1956 אחרי שהוא עשה כמה ניסיונות במנהרות קטנות עוד בעשור שקדם לזה והרעיון שלו היה גאוני אתה לוקח איזשהו ראש מסתובב, שם עליו דיסקות מסתובבות עם מתכת והוא מסתובב לאט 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 ופשוט ככה, אתה לא צריך לנגוס באבן עם מחפרים ומחפרונים ומקדחים אלא פשוט הוא עושה את הסיבוב מאחוריו יושב מסוע שזה אתם רואים מסומן בירוק מה שהוא עושה זה פשוט כל האפר שנופל הוא מסיע אחורה מועבר למסוע הכחול שאתם רואים ובמספר 4 אתם רואים את העגלות שמוציאות את זה החוצה על הפסים זה מה שהסברתי קודם המתקן של 2 זה מאוד מאוד חשוב המוטות האלה בצהוב זה בעצם מה שגורם לראש לנוע קדימה מה שקורה זה שכל פעם אחרי שחצבת קטע מסוים אתם יכולים לראות שהקטעים הצהובים נשענים עם עגליות שחורות על הדיפון מה שהם עושים זה זרועות מכניות שדוחפות את הראש קדימה ובעצם מרחיקות את הראש ממה שכבר שמתם עליו את הדיפון במקביל יש מסוע שנכנס פנימה עם לוחות דיפון וכל פעם מצביעו אותם לצדדים לאחר מכן אתם יכולים גם לראות שמתי גם איזשהו תרשים תלת ממד של זה מהצד עם ראש כחול מצד שמאל הוא מראה בעצם את אותו רעיון לגמרי אז אני לא אתעכב עליו אתם יכולים לראות משמאל את הראש הכחול של החציבה לאחר מכן את המוטות המכניים שדוחפים את זה קדימה המוטות הפנאומטיים את המסועים באדום ובצהוב ולאחר מכן ציור סכמטי של איך זה מתחבא מתחת לעיר אוקיי? כאשר זה לא נחשב משהו קטן ביחס לבתים שנמצאים למעלה עכשיו, שלחתי לכם סרטונים שמראים בעצם את הרעיון של הדיפון הרעיון זה שהמקטעים של הדיפון נכנסים כמו פאזל לצדדים כאשר יש כל פעם מקף של מקטעים במייל, במייל המקורי שלחתי שם איזשהו סרטון מקטעים שנכנסים וכל פעם באלכסון כדי לחלק את העומס ולאחר מכן כל פעם יש קטע אחד, מקטע אחד שהוא בצורה שונה, בעצם צורה טרפז שנכנס וסותם ובעצם עליו עיקר העומס כמו שיש בקשת של בנייה אבן הראשה אבן הראשה, אוקיי? עכשיו, כל פעם זה ייכנס בנקודה אחרת כאילו, אנחנו שמים מקטע אחד שבו זה למטה לאחר מכן נוכל להמשיכה שם ושימו את זה בצד לאחר מכן נוכל להמשיכה לשימו את זה בצד אחר וכך הלאה, בעצם ככה מחלקים את העומס לכל קרות המנהרה המכונה הזאת עושה את הכל אוטומטית היא חוצבת אוטומטית, היא מפנה אוטומטית והיא גם מדפנת אוטומטית כך שבעצם התהליך הוא מאוד מאוד מהר לגבי הקצבים שאנחנו מדברים עליה אנחנו מדברים על קצב חפירה של כ-20 מטר ביום במכונות המהירות ביותר שהסתובבו כאן ושזה בעצם מכונות של מספר 3 של המנהרות למטה והמנהרה כאן שהייתה בסדר יותר קשה אנחנו מדברים על סדר גודל של 16 מטרים ביום לצורך ההשוואה בעצם השיטות חציבה הרגילות הן איטיות בהרבה, למעשה איטיות בחצי מהקצב שלא נדבר על זה שאחר כך אתה צריך עוד לדפן וכפי שמעתי, העלות שלהם היא זולה בהרבה אבל הקצב שלהם הוא בעצם נמוך ואי אפשר להרשות את זה לעצמנו כשאנחנו עושים כזאת מנה ארוכה הדיפון זה רק מוכן בטח הדיפון הוא מוכן בטון בטון? וזה מה שנשאר? לא, גם במנה לא, תקיע את הדיפון אתה לא צריך שום דבר יותר זה בעצם מה שהראיתי כאן יש לכם את הסרטון שם ואני אשלח אליכם אותו עוד מעט כדי שלא מבזס את הזמן כאן אלא כדי שתוכלו לראות אותו ועכשיו בהמשך כדומה כשניסה בעשה אני רוצה קצת לדבר על המנהרה עצמה על התחנה עצמה, סליחה שלחתי לכם עכשיו חתך של התחנה עצמה אתם יכולים לראות כאן אתם יכולים לראות כאן מצד שמאל את התחנה עצמה בתחילת לאחר מכן אתם יכולים לראות את פיר המעלית, מדרגות חירום את הדרגנועים שבהם נסענו שזה מצד ימין, יורדים למטה את הרציף ולאחר מכן אתם רואים על שני אלמנטים בצד ימין שני האלמנטים האלה, אחד מהם זה למעלה מה שכתוב הפיר המזרחי זה בעצם מה שנמצא כרגע ישר מעלינו עכשיו טיפה הצידה מאיתנו כן, צריך לשם מעלינו זה בעצם פירבור מה שמשתלף את האוויר בין מעלה למטה כן, בפני האדמה ועוד ימינה, אתם רואים איזשהו בור כזה שהולך רואים בור שהולך ימינה דק כזה עם ירידה זה נמצא שם בקצה
אני מניח שאין איזה גישה, כאילו, מן הסתם בלטות שם הלבנות, נוכל אחר כך לבדוק מה הגישה הדבר הזה. מה שיש שם זה ככה, זה שני דברים. דבר ראשון, יש חיבור לפרויקט הכניסה לעיר, שעליו דיברתי קודם, שעליו נדבר שיחה בהמשך. פרויקט הכניסה לעיר מגיע מבחינת התוכנית שלו לשישה מטרים מעבר לקיר הזה, שישה מטרים של סלע בלבד מפרידים, וזה מכוון במטרה שיהיה אפשר לחצוב אותם בקלות ולחבר את שני הדברים אחד לשני בהמשך, בתוכנית עתידית. ודבר שני, מכיוון שיש תוכנית שאושרה באוגוסט 2016, שעכשיו כמובן מתחילים לעשות את כל הסיפור הסטטוטורי שלה, אבל היא כבר אושרה ברמת משרד התחבורה עיריית ירושלים ורכבת ישראל, שזה להאריך את הקו מכאן לכיוון העיר העתיקה. תהיה תחנה אחת במפגש יפו והמלך ג'ורג', מה שצומת הזה בה מפורסמת, איפה שהייתה מצלת צבאו, ולאחר מכן עוד תחנה נוספת שעדיין יחליטו אם היא תהיה ליד רחבת הכותל, בעצם לרכבת שתגיע מכיוון המגדל דוד ותחצה את הרובע היהודי, ותהיה למעשה מול רחבת הכותל למעלה, תחנת התקרקעית כמובן, או רכבת שתקיף את העיר העתיקה, ואז צריך פחות להתעסק עם העתיקות מתחת לעיר העתיקה, תקיף את העיר העתיקה מכיוון שער ציון, ותהיה לתחנה בשער האשפות, שזה בעצם במקום תחנת הכותל, מכנים את זה חלופת תחנת הר הבית. אלה השמות הרשמיים. חוץ מזה אני גם מזכיר לכם, אם תחפשו קצת באינטרנט מדברים מלפני 5 שנים, יש את הקבוצה שקמה שביקשה לעשות רכבת מעגלית מתחנת מרחה שתתחבר לכאן. זה דבר שהשר דרעי בזמנו התחיל לקדם את זה בעצמו, עשה איזושהי שדולה. כרגע זה לא נכנס לשלב של אישורים, אבל זה גם כתוכנית שמונחת על הנייר. לחבר גם את הדבר הזה, מכיוון שזה בעצם משהו שיכול לעשות גם קטע תיירותי. אז עכשיו דיברנו על חלופה S, חלופה A1. מה עושים כיום עם הקו הישן? הרי עוד מעט אנשים יפסיקו לנסוע בו. אז יש לו שתי מטרות. מטרה אחת זה מטרה תיירותית. אחר כל זה קו מאוד מאוד יפה, נסיעה שמאוד נוחה. היא אומנם לוקחת שעה ו-20, והיא גם לא הכי כדאית כלכלית מבחינת התחזוקה שלה, אבל היא בסדר, כאילו אין הפסדים על זה. בוא נגיד ככה. אז נחמד יהיה להסיע שם תיירים, להסיע משפחות, בעיקר בחול המועד. יש תחנת גן החיות התנ"כי, זה בכלל יהיה אטרקציה נהדרת שלהביא אנשים לגן החיות התנ"כי ולהסיע אותם משם למרכז. זה אופציה אחת. אופציה שנייה זה שיקימו בהמשך מסוף מטענים, וכך יוכלו להוריד חלק גדול מהמסעות שנעות בציר של שער הגיא, שלמעשה היום אסור להם, אז חלק אסור להם בשעות הבוקר, אז חלק הם מציפות את כביש 443, אז יתנו להעביר משם את המטענים, בעיקר לכיוון של נמל אשדוד ונמל חיפה ולכיוון של באר שבע אם צריך. אבל זה אין עדיין תקציב, ועדיין זה בשלב ראשוני, עדיין לא יגיע לשלבי אישורים. אז על מה דיברנו? דיברנו על נושא של ה-TBM, דיברנו על נושא של תחנת הרכבת, החלופות, דיברנו על מה קורה פה, על הפיר המזרחי, על התוכניות הרחבה העתידיות, על התקציבים. מה זה? זה הפיר המזרחי, זה מה שאמרתי, שחלוף של אוויר. הוא אמור להיות, אני חושב, כאן מעלינו, אם לא, אז טיפה ימין. אני חושב שסגרנו את כל הנושאים שיש עכשיו, בנקודה הזאת. מה שאני רוצה עכשיו שנעשה, זה אני אשלח אליכם שוב את הלינק של הסרטים של ה-TBM, תוכלו לצפות בזה עכשיו בהסעה. נשלח לכם גם מי שרוצה את הסרטון של קו רכבת תחתית של תל אביב. מה שהם עושים שם זה הם לקחו 8 מכונות חפירה בקוטר קטן, 7.5 מטר בסך הכל, כי המטרה שלהם שם זה להכניס גם הרכבת שהרוחב שלה הוא בעצם לא רוחב של רכבת שתי קומות, אדומה כמו שרכבת ישראל פה, אלא רכבת של רכבת תחתית בעצם, כמו הרכבת הקלה בירושלים. אז נלכתחילה הקוטר יותר קטן. בנוסף לזה, החפירה שם מבוצעת באבן רכה, אבן של תל אביב, כאילו בעצם יותר חול. אז בעצם המטרה היא מטרה שונה, מכונות מסוג שני. יש עוד סליחה שאני רוצה לסגור אותו כאן לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. אז אני אשלח לכם גם את הסרטון שם, שם מה שהם עשו זה הם חפרו פירים באדמה. יש 8 מכונות שעובדות ב4 צמדים שהולכים בעצם בכל הכיוונים, וככה סוללים את המנהרות העיקריות. נושא אחרון שאני רוצה לדבר עליו זה מנהרות ארוכות בכלל בעולם. טכנולוגיית המנהור, נשלח אליכם תמונה חשובה. אוקיי, אז על
מנהרות גדולות בעולם אני מדבר עוד מעט. בואו ניתן רק רגע סקירה היסטורית קטנה ונעלה כבר להסע כדי שנוודא שאנחנו עולים שם, ואז נוכל כבר באתם לבין כל שישה זמן לדבר על נושאים נוספים. מה שלחתי לכם עכשיו זה מפה פשוטה של נקבת חזקיהו, נקבת השילוח. הנקבה הזאת, כבר פתחתי את המייל, מכיוון שהיא אירוע מכונן בתולדות מנהור של המזרח התיכון. זה חציבה באורך של 533 מטרים, שנחצבה לפני כ-2750 שנה. שהמטרה שלה זה גם להוליך משהו מנקודה אחת לנקודה אחרת. לצורך ההשוואה בעצם כל החפרות שקודמות לזה זה מנהרות קטנות, זה מקסימום איזושהי מערת קבורה שחצבו לו פתח נוסף, ומשהו שנועד באמת לשנע משהו ממקום אחד בא למקום אחר. אין לנו שום דבר שקרה לזה, וגם אם יש לנו איזשהן חציבות כאלו אחרות קטנות של נקבות שאנחנו שוכלים שהן אולי מבית ראשון, אנחנו אומרים על נקבות מאוד קצרות, על נקבת מעיון שמוליכה רק אל הנביאה, נקבות מעיון של 10 מטר, 20 מטר, שום דבר גרנדיוזי. כאן אנחנו מדברים על נקבה של 533 מטרים. עכשיו, מכיוון שהחציבה שלה הייתה פרויקט כל כך גדול, זה אחת הסיבות למה משערים, בעיקר דוקטור אלי שוקון, פרופסור אלי שוקון משער, למה היא מפותלת. במשך השנים הוא עלה הרבה מאוד השערות. השערה אחת אומרת, הם פשוט הלכו לפי סדר גיאולוגי, השערה הזאת הופרכה בכמה מחקרים. השערה השנייה אומרת, הם פשוט פישלו בניווט. הם לא ידעו איך לרבד בכלים שלה, אז פשוט הלכו פיתולים. השערה הזאת, ויש שתי השערות בעצם שאומרות דברים דומים, השערה אחת אומרת שהם פשוט הלכו ככה, השערה השנייה אומרת שבניווט עצמו הם חשבו שהם יודעים איך לרבד, אבל הם טעו. בגלל הכלים שלה שהם לא מדויקים, השאלה השלישית אומרת, הם חפו על ידי נקישות של סלע מבחוץ, והנקישות האלה פשוט הוליכו אותם שולל. כל ההשערות האלה לא מצליחות להסביר איך זה שני הצדדים נפגשו בצורה מאוד מדויקת. שני הצדדים נפגשו רוחבית באותה נקודה, היה להם הפרש קטנצ'יק בגובה, של הנוסקים זה 10-90 סנטימטר, זה הפרש קטנצ'יק בגובה, לא תקני במיקום, על אף פיתולים. אני חושב שאז זה לא כזה מתאים למה שהציעו קודם, ולכן דוקטור פרופסור אלי שוקון הציע שהסיבה שהיא באה מאוד פשוטה, אם אתה עושה פיתולים, אז יש סיכוי הרבה יותר גדול שאחד ייפגש בשני. יש לנו, בפועל אחד כאילו אוהב פגוש את השני ישירות, ואחד ייכנס לסלום של השני, וזה יקרה בסופו של דבר. סיבה שהוא מתבקש ללמוד הגיונית עם הפיתולים המטורפים האלה. יש גם אנשים שהעלו שאת הפיתול הדרומי, מי זה היה? רגע, ברכה השם שלו, ארכיאולוג צרפתי, דוקטור מונגנו. פיצור, אני זוכר בזה עוד רגע, שאלה בסוף מאה ה-19. יש לדעת על קברי דוד. כן, אז הוא אמר שהקיפו את קברי דוד, אבל זה לא מספיק להמש את הפיתול העליון, הצפוני למעשה. אז דווקא הרעיון של הפיתולים למטרה הזאת דווקא מאוד מסתדר. שבעצם הם התקדמו אחד לשני בסלאלום, ואז זה איזושהי נקודה שבה הם כבר התחילו לשמוע את החציבה מולם. אז הם כבר יודעים לאיפה להתכוון, כי יש לך את השקט עמוק בתוך המנהרה, ואתה מתחיל לשמוע, אתה יודע, ימין, השמאל, הטיפה, החדק, ואז הם יהיו אחד לשני. על נושא של ה... לא, אז אמרתי, הם פישלו בגובה, בגובה הם פישלו, אבל ב... הנקודה של גובה זה נקודה שעד היום היא מדהימה מבחינתנו, גם איך החשמונאים עשו את זה מבחינת אמות המים לירושלים מכיוון ברכות שלמה, ועוד יותר חורדוס ופונדוס פילטו הצליחו להעביר עוד אמות מעין ערוב, מעין קוזיבה עד לירושלים בשיפוע של שליש מעלה. זה מדהים. נכון, אז כנראה גם להם הייתה איזושהי שיטה טובה לדעת שאנחנו לא יודעים מה היא. עד היום אף אחד לא פיינח את הדבר הזה, כי ויטרופיוס מספר רק על הטכנולוגיות של הרומאים. ואנחנו עדיין לא יודעים מה היה אצל החשמונאים, בטח שלא בבית ראשון. אבל מבחינת הדיוק הרוחבי הם דייקו בצורה מדהימה. ממש, מדהים. אוקיי, אז אני עכשיו הולך לשלוח לכם את הסרטים, אותם אנחנו כבר נראה ברכבי ההסעות, ואנחנו נדבר על מנהרות בכלל בעולם כבר בתחנות הבאות ככל שהזמן יאפשר. תגיד, אני לא מופיע אצלך. מה, בוואטסאפ? מה המטרה להתחבר לפרויקט הכניסה ליום? אין שם רכבות. לגבי... לא, לא, זה הכנה שמגיעה עד 6 מטר סלע עם פרויקט הכניסה ליום. מה זה ייתן אבל? פרויקט הכניסה לעיר זה פרויקט... כאילו, יהיה גם מפרויקט הכניסה לעיר, שאנחנו נדבר עליו עוד מעט, יהיה משם גישה לכיוון תחנת הרכבת. כאילו, לא יהיה רק את הכניסה הזאת.
למה לא כבר לחסוך בשישה מטר זה גם לא משהו 80 מטר פה. אנחנו פה שאתה נמצא ללא מגיע לא משהו 80 מטר. יש מה, להיות נכין? בוא תצא שם. אתה יכול לסגור. אני אתן לכם ראשי פרקים ונוכל להרחב אחר כך, חצי מנהרות. מי שיסתכל שם על היער, יש שם, באמת שאני כרגע לא מזהה את הנקודה המדויקת, אבל שתי מנהרות שאמורות להגיע מצד ימין, לחצות בגשר ולהיכנס שמאלה. זה שתי מנהרות, זה ארבע מנהרות. של הרכבת, של הרכבת. שם זה מסעד הרכבת. לאחר מכן מחלף הראל, יש לו שלוש מנהרות, שתיים שאתם רואים עכשיו, ועוד אחת נוספת שמי שמגיע מכיוון מחלף חמק, יראה בצד ימין אחת שעוברת מתחת לשתי המנהרות האלה וחוצה שמאלה למבשרת. אז לא רואים אותה מכיוון שהיא קומה למטה מתחת לשתי אלה. לאחר מכן יש את התכנון המוכיחי של כביש 16, אני רוצה להרחב עליו אחר כך בהתאם לזמנים, שזה מי שרואה צירוב מוצא הישן, כי משמאל צירוב מוצא החדש, רואים איזשהו את הפיתול העתיק, יש שם רכב שחור עכשיו כנוסע, מי שאמור להיות מחלף שייכנס לצמד מנהרות מתחת לשכונת הרנוף, שזו השכונה משמאל שלה דיברנו עכשיו, שכפי שאתם מבינים הולכת להיות שם מערכת של תת קרקעי גדולה, גם שני כבישים שאגב יהיו חצי מהירים כמו בגין וגם קברים בכמות גדולה, ובנוסף לזה אני אזכיר בראשי פרקים באזור הדסה, עין כרם שכרגע רואים מולנו, שם יש מנהרה, אני רוצה לדבר עליה בהמשך, מנהרה מאוד מעניינת, ייחודית, ואם תסתכלו איפה שרואים עכשיו אוטובוס בסיבוב מוצא, ואז אתם רואים אזור עם מלא מלא קווים אפורים, קווים שחורים, ולאחר מכן אתם רואים חציבה בהר שבעצם מקיפה את המורדות של הר חרת ושל מבשרת, אנחנו נדבר על זה הלאה, זה עוד מנהרה שהיא הולכת להיות הכי ארוכה בארץ.